זה התחיל כעוד ביקור שגרתי, ביום שגרתי, בסופרמרקט שגרתי, עם אביגיל השגרתית. למי קראת שגרתית? אביגיל, אנחנו מדברות בטלפתיה? אבל אז בקנייה אחת לא מתוכננת, אפילו אימפולסיבי, הכל השתנה. הוא עצבן אותי. רגע, משהו פה לא הגיוני. למה כל הקטן עולה יותר מכל הגדול? ככה זה. מה זאת אומרת ככה זה? אבל זה לא יכול להיות. לא יכול להיות שאביגיל לקחה פי שלושה יותר קולה ממני ומשלמת חצי שקל פחות. לא, אני קובע את המחיר, משהו מבצעים. זה נראה לך הגיוני? דנה. זה נראה לך הגיוני? בואי נלך. אבל שנייה, אני רוצה לדבר עם המנהל. אוקיי. חשבתי שהמנהל יסגור לי את הפינה, אבל לא הבנתי למה הכנסתי את עצמי. מה אתה אומר? נזכרתי במשפט שאימא שלי לימדה אותי. אם אין אני לי, מי לי. אז הייתי לי, אני והקולה. לפי האינטרנט זה קשור לקירור. אמנם בקבוק קטן של קולה מכיל פחות קולה, אבל גם יותר קשה לקרר אותו ולשנע אותו. אז לפי ההיגיון הזה, קולה קטן אמור לעלות יותר מקולה גדול בכל מקום. אבל זה לא המצב, כי בקיוסקים קולה גדול עולה יותר מקולה קטן. ויותר מזה, התיישרתי לחברה המרכזית למשקאות, ושם אמרו לי שהם מתמחרים את המשקאות שלהם לפי נפח. זאת אומרת שמשהו הכי קטן הוא הכי זול. אתה מבין? שום דבר כבר לא נראה לי הגיוני. אז חזרתי למקום שבו הכל התחיל. למה זה עולה פחות מהקטן? למה? לוס לידר. מה? לוס לידר, מוצר מפתח. זה המוצר שבשבילו אנשים אשכרה חוזרים לסופר. כמו שאת חוזרת בשביל המיץ גויאבה שלך. אני חושבת שאתה גויאבה. ברור. אני, כדי שאנשים יחזרו לסופר ויחשבו שהוא הכי זול, אני לא צריך להוריד מחירים על הכל. לוקח את המוצר מפתח, מוריד את המחיר, כל השאר אני מעלה, את מבינה? זה כל הסיפור. כל הגדול, מחיר נמוך. כל הקטן, מחיר גבוה. מקריא העוף בשקל? בטח. זה שלי. מה, באמת? כן, אנשים לא יודעים. זה הכל שיווק. שיווק. העולם שוב היה הגיוני. על הקולה הגדול מפסידים כדי להיראות זולים, ואת ההפסד סוגרים עם הקולה הקטן. האמת שזה ממש הגיוני. הגיוני? אבל קילו בצל ב-9.90, על זה את לא מדברת. בצל. שמעון. המשוגעת של הגויאבות פה. מסתובבת.